ערב טוב, אחי אהוביי, בית ישראל אהובים ויקרים, נפלאים. הקדוש ברוך הוא ירומם אתכם, ישמור עליכם, גדל מעלתכם, ישמור צאתכם וצאתנו לחיים טובים ולשלום, אמן כן יהי רצון. פשוט מאזינים יקרים של הרדיו הנפלא קול ברמה, השדרנים היקרים שאיתנו הערב, צוות השידור של קול ברמה, צוות הנפלא של מחלקת המדיה של בית מדרש המיעל הארץ, הפצת תורה חובקת עולם, כאן בנתיבות, לבני ברק, לארוחות ימים ושנים, בשפע וברכה, בזכות מזכה רבים, גדולה לאין ערוך, בזכותם תאיר ותגן עלינו, להחיש את הגאולה ברחמים, אמן כן יהי רצון. בחרנו הערב לדבר על אחד הנקודות המהותיות בחיי יהודי עלי אדמות, זה בחינת צדיק אוכל לשובע נפשו. בדרך כלל כשמגיעים לפרשת שלח לך, רגילים העולם לספר בסיפור המרגלים, שתופס בוודאי חלק, ללא ספק, חלק נכבד מהפרשה. תחיל לנתח לעומק ולפרק ולהפיק מנו לקחים בעבודת השם. אבל באמת באמת, שמרחיבים את העיון בפרשה, מוסיפים להתבונן גם פרשת ציצית, עדיין יש הרבה נושאים בפרשה שלא בולטים. משום כך, ממעטים להתבונן בהם, ואפשר גם שמאבדים את האוצרות העצומים והאדירים שגנוזים בפרשה הזאת. לכן, בחרנו השבוע להתעסק דווקא מדברים הנסתרים שבפרשה. התורה הקדושה אומרת לנו, בפרק ט"ו, והיה באכולכם מלחם הארץ, תרימו תרומה לאדוני. לפי פשוטו של מקרא, הפסוק הזה מצווה אותנו, למעשה התורה מצווה אותנו בפסוק הזה, שכאשר אנחנו נלוש עיסה, כדי להפות ממנה לחם, נפריש מהעיסה תרומה להשם. כלומר, הפרשת חלה. אבל בנוסף, דרך הפשט, יש בפסוק הזה רמז נפלא לעבודת השם יתברך. בלשון התורה הקדושה, כל סעודה, כולל גם בשר ודגים, שאר מעדן העולם, נקראת במילה אחת לחם. כמו שנאמר אצל יעקב אבינו, ויזבח יעקב זבח בהר, ויקרא לאחיו לאכול לחם. רש"י מפרש שם, כל דבר מאכל, קראוי לחם. הסיבה לכך, משום שהבסיס העיקרי של כל הסעודה, שעיקר סביעתו של האדם, זה לחם. כמו שאמרו במדרש, זה בבראשית רבה ממחת, עוד י' א', וגם ברש"י לבראשית י' ח', פסוק ה', אמר רבי יצחק, בתורה, בנביאים ובכתובים, מצינו דהד הפיתה מזונית הדליבה. הלחם נקרא מזון הלב. בתורה מנעין וכחפת לחם, סעדו ליבכם, אצל אברהם אבינו. בנביאים, סעד ליבך פת לחם, זה שופטים, שופטים יודעת. ובכתובים, ולחם לבב אנוש יסעד. לפי זה יש לומר, שמה שנאמר בפרשה שלום, והיה באכולכם מלחם הארץ, תרימו תרומה לאדוני, בא לרמוז לכל אחד מאיתנו שכאשר ניגש לאכול סעודה כלשהי, נאכל אותה בקדושה גדולה. כדי שעל ידי זה נרומם. מה זה תרומה? תרומה לשון הרמה. נרים, נרומם, תרומה להשם. נרים את הסעודה הזאת, נגביע אותה להשם. כלומר, יש אפשרות, תראו זה דבר מבהיל זה, לקחת דבר כל כך חומרי ומגושם, אוכל, סעודה, דגים ובשר. הבשר הזה אתמול זה היה פרה, זה היה עגל, גס, זה היה כבש, זה דבר חומר, זה היה דברים שמנים, ולהפוך אותו לדבר רוחני וקדוש. איך הופכים את זה? איך הופכים פרה לאלוקות? איך הופכים דברים שחומר כל כך לאלוקות? מדבר רוחני ומגושם להפוך אותו לדבר רוחני וקדוש. כי כל המאכלים ביסודם יונקים את החיות שלהם מצד הקליפה, החומר. וכשיהודי אוכל אותם בקדושה, מברך ברכות הנהנין בכוונה, ולא מדבר שטויות על השולחן, מדבר דברי תורה על השולחן, וזהיר שהאכילה תהיה בקדושה ובדרך ארץ. ויש כאן ג' תנאים. כך קיבלנו מאבינו הדגול רבי יורם מיכל זכותי הגן עלינו. אגב, היום הזה, י"ז בסיוון, יום הולדת שלו. זכותי הגן עלינו, יום הולדתו של אדם הזה לא גובר בו,
עכשיו זה את הרצון גדול, נבקש שמזלו גובר, יבקש רחם לפני כיסא הכבוד הכלל לישראל. שכל אחד צריך איזה ישועה, בזכות הצדיק אבא רבי יורם מיכאל, ובזכות המאיר לארץ, על שמו, שזה ראשי תיבות הצדיק, רבי יורם מיכאל, יאיר ויגן על כל אחד מכלל ישראל שצריך ישועה. מדבר חומרי ומגושם, נהפוך אותו לאלוקות גמורה. איך? כי כל המאכלים ביסודם יונקים את החיות שלהם מצד הקליפה, שידי אוכל אותם בקדושה ומברר, מפריד את חלק הרע שתמון בהם, ומרומם ומגביע את החלק הטוב שבהם צד הקדושה. איך עושים את זה? א', ברכות הנהנין בכוונה, ב', לשים לב תמיד על כשרות המזון, ג', אופן האכילה. אופן האכילה שבדרך ארץ, לא בעלעתה, אצל אסב נאמר, עליתן הנה מן האדום האדום הזה. אסב היה אוכל כמו מיקסר, כמו מערבל בטון, יאללה, תן בטון, כמו שעושים מציקה, יאללה, משחרר. היה כמו אצל הרופא שיניים כזה, כיסא מוטה, מרים את הסיר השאר, חבל ללכלך צלחות וכפות. יש שם מהסיר, ת, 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 יעקב חשש שיר, מעצור באמצע הנימוס, אמרו, לא, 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 חבל, חבל, עצור, יש מקום בפנים, זרוק לסל. משם יוצא אסב. יהודי קדוש ניכר באכילה שלו, בסעודה שלו ניכר הקדושה שלו. אמת, זה אחד הנושאים העדינים ביותר, ויש בהם הרבה מאוד מה לומר. יש בעולם טועים לחשוב שעבודה של קדושת המאכלות זה עבודה של כמה ימים או כמה שבועות. מהמבואר בספרי קבלה וחסידות, מי שקצת ירד לעומק הדברים, כגון ספר נפלא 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 לחם הפנים. כתב אותו רבי נתן, תלמידו של רבי נחמן, זה מתואר, זה כמו עבודה של 30 שנה. אבל מי שזוכה לעבודה הזאת נכון, בן הקל יכול לתפוס רוח הקודש בכל מדרגות שבעולם. אם כן, אני חייב להוסיף כאן משפט. אין שום מצווה בתרג מצוות, ברמח מצוות עשה, להיות בעל רוח הקודש. זה לא מצווה. יש מצוות עשה דאורייתא לזכות, לדבוק בהשם. דבקות בהשם זה דאורייתא, זה מצוות עשה דאורייתא, ובו תדבק, ובו תדבקו, לדבקה בו, ועוד כאן הרבות. יש 130 פעם בתורה, מצוות הדבקות. מצוות היראה, יראת המלוכה, יראת השם וכו', זה דאורייתא. אהבת השם, זה דאורייתא. אין לו דאורייתא. אין מצוות בעל רוח הקודש. אבל לומר לכם משפט, וכדאי לכם לכתוב אותו. הפסולת של הדבקות בהשם היא רוח הקודש, ולא הפוך. מי שהגיע לרוח הקודש, יש מאמינה שהוא זכה להגיע לדבקות אמת, ומתוך העודף והפסולת של הדבקות בהשכינה, זכה גם להשיג רוח הקודש. אבל מי שהתכלית שלו, כל מה שהוא עובד כדי להגיע לרוח הקודש, אומר אדמור מקומן, זה נקרא עובד עבודה זרה בתארה. מבילה, פחד. זה לא שפה ששמעתם, לא שפה שמדברים בה, רק במאיר לארץ אפשר לדבר בשפה הזאת. אבל רבנו הרי הקדוש, לימד לרבנו מערכו הקדוש, זכותם יגן עלינו, שאדם מקדש את המאכלות. איך מקדשים את המאכל? איך הופכים פרה לדבר קדוש? מה? העגל, כבש, דג. אז זה חומר אחרי הכל. תרנגול, מה עשה קוקוריקו? זה עשה מו וזה עשה מה, ועכשיו נעשה לו... נהפוך אותו לדבר קדוש, אמור כן. שאתה מברך ברכות הנהנין בקדושה, מזהיר שהאכילה תהיה בקדושה, הבדלה בין ביס לביס, לא כמו מיקסר, תה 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 מתחנה, בין כף לכף, מזלג למזלג, שתי שניות עצירה. זה נקרא שבירה. השבירה הזאת מקדשת את החומר. זה נקרא להפוך מדבר חומרי ומגושם, להפוך אותו לדבר רוחני. אמור לך, רגע, זה חם, חבל. בטח, אני אשב עכשיו, תגיד עוד שתי דקות. שתי דקות זה לא הרבה זמן. אבל שבור את התאווה הזאת. את השתי דקות תגיד, זה קורבן להשם. זה קורבן להשם. אתם יודעים איך קוראים לזה? זה נקרא סיגוף. טענית, הוא לא אוכל בכלל. בסיגוף הוא אוכל, הוא אוכל הכל. אבל קצת משחק. קצת התעללות קטנה בנפש הבאימית. להגיד לה, יש פה בעל הבית, יש מי שמחליט. העלית את כל הסעודה הזאת להשם יתברך. ותניה כותב, תניה קדוש, משם רבנו הרי בעץ חיים, שיש מצבים שאדם עושה, כמה סיגופים פשוטים באכילה.
ויכול לחפר ולתקן כל מה שפגם במאכלות אסורות כל ימי חייו. דרך שמרו בשס, כל אכילה שנעתך גדולה ימינה, משוחית לך ימינה. ולך זה דאג משהו יוחד מאוד. אכלת חצי, שמת בריקס. באמת, אתה בא לפרק את כל המגש. ולך המגש של האנטריקוט, יש שם איזה 12 חתיכות, אתה יכול בקל עם שתי בקבוקים של קוקה קולה, יש רכב, תוך כמה דקות להחזיר את המגש, כמו ש... מקדמה דנה. ואתה אכלת חצי חתיכה, חתיכה ועצרת. מי שרואה, סבאת. באמת, לא, איפה, תיאבון שלך פול, מוגבר. אבל מה אתה עושה? אתה זבחת להשם, זה נקרא סיגוף. העלית את כל האכילה הזאת. אלא שיש כאן דבר קצת יותר עמוק, ואני רוצה קצת להיכנס איתכם אליו. אומר רבנו, אור החיים הקדוש, פעמים תמצא בחור ישיבה מתמיד עצום, שקדן, קדוש, כלי קודש, רבי ישראל, כלי קודש, כלי קודש, שקדן, קדוש, טהור, ענוותן, מתמיד, ארבע בבוקר, כמו טיל מזנק מהמיטה, מקווה, תיקון חצות, ברכות, יאללה, לימוד תורה, שמחה, דבקות, השתפרות לבני השם, ימים, לילות, לילות, ימים, את כל החיים שלו שם על התורה. אתה אומר, וואו, איזה יופי. איזה יופי. אתה מסתכל, איזה עוצמה. אתה מתפעל ממנו. אתה מתמוגג מהבחור הקדוש הזה. אתה אומר, כל כך יפה לראות את זה. כל כך יפה לראות את זה. ואתה אומר, מה זה? פתאום יום אחד, כאילו משהו התליע בראש של הבחור הזה, מחילה מהכבוד, מחילה מהלשון, 8 בבוקר לא פותח את העיניים. איך? בואי לבחור הזה שנים, כל יום 3-4 בבוקר, טיל, הראשון בישיבה, הראשון בבית מדרש, כל סדר. קושי זה, נכנס ב-10-11, עושה טובה שמניח תפילין ככה, כמו קרטיה. תור בחור מתחיל, לרדת, לרדת, והלב נשפח את דמעות של אש. איי, למה? ההורים מזילים דמעה ועוד דמעה ונהר של דמעות. אומרים, מה קרה? אולי עין הרע, אולי משהו. זה לא עין הרע. יש שתי דברים. דבר ראשון, אפשר שהוא נכשל במאכל אסור. גם באונס. או מאכל כשר. אבל נתפס בו קליפה רעה. איך קליפה רעה? קבלה מבואר, דבר נפלא ומבהיל. כל רעמך בגלגל, כל הרעמים והתנודות שוברים על נפש האדם, בסיבת הגלגל, גלגול. יש הרבה גלגולים. תראו בבן איש חי, בדעת ותבונה, פרק ממתת. יש לפעמים שירה בכתבי הרי בשער גלגולים במקומו יותר בעריכות. יש מצבים שהאדם מתגלגל כבר 30 פעם, 20 פעם, 40 פעם. אל תקשו, אין כל אלה יפעלל פעמיים 3 עם גאוויר עד 3 פעמים גלגול. הנה חינמי, רבן אורי שואל את זה. רבן אורי אומר, מתי זה 3 פעמים גלגול? מי שלא יתאמץ בכלל בשביל התיקון שלו, מאפשרים לו 3 פעמים לנסות. אם 3 פעמים היה עדיף שלא יתאמץ, אז שואבים כל הניצוצות הקדושה ממנו, וכל השאר פסולת, זה נקרא קרת, מחריטים אותו, קורטים אותו. אבל מי שיתאמץ על התיקון שלו, גם 30 פעם. העיקר לבלתי ידח ממנו ידח. תראו כל זה אפשר גלגולים, הקדמה וו, היי, זין, יש הרבה מה לומר בזה. תראו דעת תודה, פרק מתת, ממש מפרק את זה לגורמים, לפירורים דקים. היה אדם 20 פעם, 30 פעם כבר בא כאדם ועשה הרבה מצוות וגם הרבה שטויות. והיה שלב שהוא ירד קומה. אחרי שירד מקומה של אדם, חוזר אחרי כמה וכמה פעמים, מחזירים אותו בתור דג. למה דג? אספתו מתיר אותו. הוא לא צריך. גם גדל במקום טהרה במים. גם חוסה. מנסתר. גם שם לא תיקן מערכים, לכל גלגול זה הערכים שלו, גלגול של אדם זה לא גלגול של בהמה, בהמה זה לא, לכן זה הדרך. לא תיקן, יורד עוד קומה, למין התאור, במין התאור עדיין, אבל תרנגול, עוף, למה שחיתה שרוב סימן אחד. אם לא תיקן, יורד עוד קומה, בהמה גסה, כבס,
או במדקה או במגסה, לעוד קומה, לרוב שתיים. אם לא, ממשיכים הלאה. אחר כך, גם שם לא תיקן, יורד לצומח, איזה עלי בעץ, איזה פרי. אם לא, בעוונות הרבים איזה אבן, אבן שפה, איזה כביש. 20 שנה, מגולגל בכביש הזה, מסכן, הוא סוביל, כולם מתבשל בשמש, כל רכב שעובר עליו. הרבה צער עובר. עד יום אנחנו מחליטים לגרד את הכביש, לא נגמר התיקון שלו. אין לנו מושג כמה זה גלגולים, כמה זה דבר עדין. תדעו לכם, בספרי קבלה מבר אבי הרמה, מפנו, מקדמה אדון זוהר במשפטים, תרת ראשון הרב דניאל שם, תראו. הביא גם העניין הזה. אם יביאו לצדיק לבחור, או 70 שנה גיהנום קשה, או שעה אחת גלגול בתור צדיק, יעדיף גיהנום קשה 70 שנה, ולא שעה אחת גלגול. אל תחשבו שזה קל. אומר מרן החידה, זכותי הגן עלינו, לכן אדם מנצל את הזמן שהוא חי כאן. אתה כבר חי כאן, מנצל את הזמן, אל תבזבז את החיים. בגוף הזה, בגלגול הזה, תעשה הכל, תצחצח הכל. לכן כל מי ששומע את זה עכשיו, צריך לעשות גם תשובה שלמה, גם להתחיל להקשיב כל יום לשיעורים של המאיר לארץ. זה המהות של המאיר לארץ, לעזור לכל יהודי, לחבר הנשמה לבורא, לשורש שלו, ולעורר את כל הבחינות הפנימיות שלו לתשובה שלמה, לקרבת השם, לאהבת השם, לדבקות בהשם. זה עיקר העבודה של הדור שלנו. לעומת הניסיונות, לעומת האפשרויות, להגיע למקומות נשגבים ביותר. והנה רבותיי החשובים והיקרים, פעמים יקרה מצב שהיה גלגול שאדם רשע, נפש של רשע, גולגל באיזה כבש, איזה בהמה, איזה פרה, איזה דג, איזה ירק, איזה כוס חלב, אתה לא יודע במאיפה זה יתגלגל. מאיפה אנחנו יודעים גלגולים? מה יש לנו עיניים של רבי דפתיה? מאיפה אנחנו יודעים? לא, אנחנו לא צריכים עיניים של רבי דפתיה. זכותי הגן על הווינסק אלה, ניצוץ של רבי דפתיה. אבל כשאדם מברך בכוונה, הוא מחלק כל ברכה לשלושה חלקים. כמו שערכנו בזה בספרנו חלב הארץ, חלק שמיני, פרק י' ענף ב'. תראו שמה, פרק מתוק מדבש. כל עניין הברכות, מיסודן, מה עניינם, העבודה שלהם, נורא נפלא ביותר. כי יש קפיצה גדול לכל מבקש השם. חלב הארץ, חלק שמיני, פרק י' ענף ב'. פרק מאוד מאוד מיוחד. כשאדם מברך בכוונה, גם אם יש קליפה רעה, או נפש של רשע מגולגלת שמה, מפריד בין הרשע והרע לטוב. אז רק הטוב שבמאכל נכנס בו, ומתלבש בגופו, ולא הרע שבמאכל. ואכן במאכל הזה מתקדש. אומר הרב הקדוש נועם מלימלך, מלימלך מליז'נסק, מאכל אותיות מלאך, מאכל גמטריה ויעדני, כך שמובע ברוך הוא 26, שמדני 65, ביחד 91, מאכל 91, אותיות מלאך. והשולחן זה בחינת מזבח, ואז מדבר אליי זה השולחן שלפני אדוני. אבל אם אדם לא אוכל בקדושה, אוכל בעלעתה, כי העובדי התמרבה כמו עשיו, עליתי נינה מן האדום האדום הזה, שאוכל בלעתה, ולא אוכל בדרך ארץ, ולא מברך בכוונה, אלא כמו בהמה, ככה, דוחף. מה מסתם מקסר? אז שם המסכן, נתפסים בו חלקים הרעים האלו. וזה אחד הסכנות שקורה למי שאוכל חלב עקום. היה בימי האדמור הזקן בעל התניה. היה מייסד חסידות חב"ד, קודש קודשים. זה דור שלישי לבעל שם טוב. בספר היום הם קוראים להם נכדים. בעל שם טוב הרבה, זה מייסד. אחר כך המגיד מזריץ' השני, אדמור הזקן בעל התניה היה שלישי. הרבי מלובביץ' של חב"ד, האחרון, במנחם מנדל, הוא שביעי לאדמור הזקן. כלומר, תשיעי לבעל שם טוב. בימי אדמור הזקן, בעל התניה, היה מעשה מסמר. כך שמעתי לפני הרבה שנים, מפי קודשו של אבא מרי, רבי יורם מיכאל, זכותי הגן עלינו. היה בחור ישיבה אחד, היה עילוי גדול, היה בן 15, כבר יודע כל השס על הלשון, גמרא ראשית תוספות, עם כמה ראשונים על הלשון, והיה מתמיד גדול מאוד, והיה שקדן אלוף, וגם צדיק. ממש מיוחד מאוד, מאוד מאוד מיוחד. ממש נדיר.
ויצא שמו של הבחור כבר בגלל צעיר בהרבה ערים מסביב. ממש יצא שמו לתהילה לשם מולטיפארת. כל אחד אומר, הלוואי, הבנים שלי הוא ככה. הלוואי, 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 ככה. היה הבחור הזה כל 3 חודשים בא הביתה. היה בישיבה, 12 שבתות, שבת 13, שבת 12 בא הביתה. היו כל שבת שנייה או שלישית באים הביתה ועושים פה זאת. הם היו באים כל שבת 12. אבא, רבי יורם מיכאל סיפר לי, היום אמרתי לכם, היום השגחה פרטית עם הולדת שלו. אני אגיד את זה לזכותו. הוא היה חוזר הביתה כל שבת שמינית. בהתמדה גדולה. היום עושים בישיבות מימס, סיפור הסבתא, זה גם לא תמימות. עובר למה, מתת זין בניסן, עד ראש חודש, כבר שבועיים עבר עליהם. חודש ושבוע, עושים מזה סוף הדרך. הם ככה היו חיים. 8 שבתות, 10, 12, כל 12 שבתות הבחור בא הביתה. פתאום יום אחד, חורף, יום בהיר, פתאום רואים את הבחור באמצע החיים בבית. אז כמובן סמכו מאוד לקראתו, וגם דאגו באותה נשימה, מה שלומך חמוד? כן, בסדר, ברוך השם, הכל טוב. והם מסתכלים, ועדיין, מוזר. איפה דלקה הנורא? מחר בבוקר. עולים שוב בבית, 4 בבוקר, טיל. 8 בבוקר, עוד לא קם. איך יכול להיות? זה לא... זה לא הבן שאנחנו, זה לא הילד. זה לא, לא הולך. איך עושים? מה עושים? איך נעשה? מה נעשה? אולי לא מרגיש טוב, אולי חולה, עוד יום, עוד יום, פתאום מתחילים, עכשיו בחור פוזל, פתאום מגדל בלורית, פתאום הכיפה ירדה מידה, ב-11 מגלגל איזה רצועות של תפילית, 2 דקות, תשמע, תשמע, אבא רז התרסק, אבא דיין, דמת חכם, גברה רבה, הלך לראש הישיבה, אמרו לו, תשמע, אני לא מבין בזה, בעניונים, לא עניונים. אצלכן וליטאים, כל מה שהם לא יודעים, אומרים לך עניונים, עניונים, מסבכים אותו, וזה לא... בדרך כלל פתרון תמצא רק אצל צדיקים, בדרך כלל נוטל הספרדים, יש להם בדרך כלל יד והכל. ליטאים לא נוהגים ללמוד הכל. חסידים בדרך כלל יש להם יד יותר רחבה, אבל גם הם יש להם את הפוזות שלהם. הרבנים הספרדים, יש להם גם כוח בהלכה, יש להם כוח בבקיאות, יש להם כוח בעיון, כוח בקבלה, ויש להם גם רבותא שלהם גם יד בחסידות. יש להם את הכל. בדרך כלל מי שמונח בחסידות, לא רק בחסידות, ש"ס פוסקים, קבלה וחסידות. אתה יודע, בונים בניין, לא מתחיל מקומה רביעית. קבלה זה קומה רביעית. יש לנו מקרא. מעל זה משנה ומדרש. מעל זה ש"ס פוסקים, זה עמוד שדרה. מעל זה קבלה. מעל זה חסידות. זה נקרא רזין ורזין דרזין. מי שיש לו כל המגדל, יכול לטייל על כולו, מי שאין לו מפרידה. מי שלא יודע אנגלית, איך ימורה לאנגלית. מי שלא מכיר מפרידה, מפוך לצדך. ראש הוא מטייל מרב לרב, זה לא הולך, עד שאמרו לו, תדע מה, זה לא נעים להגיד, רק בעלתניה, אני יכול להגיד לך. אבל הם ליטאים, הוא מתנגד, ילך אצל אדמור, זה כן. הוא מצליח להציל את הבן שלו, בעל הגופה שלו, יש לו ברירה. טוב, הלך אצל אדמור, זה כן. רק הגיע לדלת של אדמור הזה, כן? או, לאיבאלה, מה שלומך? אתה באת בשביל שיסתלק ממך אור, אור השכינה יסתלק ממך, חמיד ודאורייתא קבע לך, הבעירה שלך לקדוש ברוך הוא סימן לאלוקות, התייבש, עוד לא ישב, עוד לא אמר כלום, עוד לא ראה תף שלו מהזווית של הדלת, כבר בום, זרק לו פצצה בפנים, הוא לא כן, הוא יכול לשקר, תגיד לי, לאיבאלה, יום השלישי שעבר, בצהריים, איפה היית? הייתי בישיבה. ואיפה עוד היית? בישיבה. וחוץ מהישיבה, איפה היית? בישיבה. אולי תחשוב? כן. אתה יודע, כמו באים אליך. מיני אנשים בקבלת קהל, חושבים הרב קוקו. לא יודעים שהרב חכם יותר מהם ואבא שלהם. פשוט לך שאלה, ואתה חושב שהוא בכיתה ב' שלך. אתה לא חושב שהוא 60 רמות מעליך ו-200 מעל אבא שלך. הוא כבר ינדס אותך משש כיוונים לפני שבאת אליו. כשעברת את המפתח, את המזוזה למטה, כבר הוא סרק אותך 4 שכבות פנימה. אז אמר, כן, איפה היית עוד? ביקור חולים, כן, בסדר גמור, מצווה גדולה. ומה אכלת שם? מה חידדו אותך לטעום משהו? לא, כלום. בכל זאת, אולי, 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 כן, כן, עוד פעם, כאמור.
כן, רק הביאו כוס חלב, ישר מהפרה, יש להם בחצר, ממש הכל בסדר. תגיד, ומי חלב את הפרה? בעל הבית, אתה בטוח בעל הבית? היה להם איזה רוסי שם, איזה עובד גוי, פועל. בדרך כלל מי עושה החליבה? התאילנדים. הם גם היום, כל המשקים, מי עושה? התאילנדי. אז איך יש בדץ? נשמר על שולחן ערוך. חלב של ישראל, הפרה היא של יהודי, מרן ביורדיה. חלב של ישראל. חלב הוא הגוי, התאילנדי חולב אותו. ואין ישראל עומד על גבה, ואין ישראל רואה, הוא אסור מדבריהם, זה נקרא חלב עקום. זה שורש המחלוקת, היום בין הבדצים, אם סומכים על המצלמות או לא, תשימו לב שאתם קונים חלב, יש כאלו עושים לכם מהדרין, כתוב למעלה. ויש כאלו שעושים, בלי מהדרין, תראה בדץ, בצד. כל דבר שם זה לא משחק של גרפיקה, זה משחק שלם, זה כל מדוד. זה מחלוקת מהותית, סומכים על המצלמות או לא. או שיש משגיח שחי שם, עם העיניים שלו מ-2 בלילה ל-2 בלילה, מ-24-7. 24-6, ומה עושים עם החלב של שבת, ומה עושים עם זה, ומה עושים עם זה, יש כאן הרבה שאלות. זה לא מובן מאליו, לכן, הדברים האלה לא מקילים. אמרו לו, כתוב במרן שולחן ערוך, חלב של ישראל, הפרה היא של יהודי, שחלבו הגוי, פועל, אבל אין ישראל עומד על גבה ורואה, הוא אסור מדברי, נקרא חלב עקום. ברגע שעברת על דברי מרן שולחן ערוך, נתפסה בנפש שלך קליפה רעה שסתמה לך את כל החשק מלימוד תורה. אתם יודעים, מה יעשו את המורים? שכל שוקולד שזז על המדף, ישר קונים אותו, ישר אוכלים אותו. נגיד לך משהו, כי יכול להם בשגגה. זה באמת נושא הדין, אני לא אוהב להיכנס לנושאים האלו, הוא גם לא רוצה לפתוח. מדי בזה שלהגידו, אמרתי ככה, לא שאני חושש, לא יראיתי מעודי מאיש, וגם לא יראה מאיש. התורה האמת כתיבה, אבל אין עניין. אתה קונה אפילו ממרח שוקולד. אתה רואה בסופר, בדץ. אתה מגיע הביתה, בן שלך אומר לך, הרבה איך קרנית החלב עקו. איך היה בדץ? אתה מסתכל, אין שום בדץ. אותה עטיפה, אותו קופסה, אותו עיצוב, אותו גרפיקה, אותו מותג, אותו דבר. זה עם בדץ, זה בלי בדץ, זה חלב עקום, וזה מבהיל את הנפש. יש הרבה צדדים, אגם, שימו לב במשפט מבהיל שאני הולך לומר, אגם שיש הרבה צדדים, הרבה סיטואציות, שיש מקום להקל, כמעט, לא לכתחילה, אבל כמעט לכתחילה, בכמה וכמה מצבים, דו לכם, קבלה בידינו מאבותינו ורבותינו, מי שמקל בהם, סותם כל נדבך של אלוקות מהנפש. תראה, שהלב שלו נסתם. ילד הזה בכדורגל יהיה מספר אחד, בזמרה יהיה מספר אחד, בספורט יהיה מספר אחד, בתורה אפס, תפילה אפס. יום אחד בא אליי, בקבלת קבלה, אבא אחד. אדם יקר מאוד, חשוב מאוד. חיכה, אולי אחד בלילה. מסכן בכה כמו תינוק, אותו אדם בן 50, מכובד, והוגר, מעל משפחה, אדרת פנים. הוא בוכה, מחכה לו מה אני עשה, עד שהראש לא נפל על הכתף שלי. אני אומר לכם רבותיי, שלולית נהיה לי בכתף, כאב גדול. מני הרב, בבקשה יאיר לנו את העיניים, במה חתנו? אתה מאיפה אני יודע? רבנו הרי, בעל אורך הקודש, אני מאיפה אני יודע משהו. אמר לו, למה הבן בכל דבר של חול 100%, דבר שבקדושה 0? שאלתי אותו, תגיד את נזר בחלב עקום. אמרו, את האמת לא כל כך. למה? תראה, התחיל להתפלפל בי, הוא יודע, יש ככה וכך. אמרתי, לא הבנתי כל המשחק. סתמת לו את כל המבואות. זה מבהיל את הנפש. אל תחשבו לכם, יש דברים שלא משחקים בהם. לכן שולחים לקניות צריך 10 עיניים. 10 עיניים, במקום להסתכל מי נמצא בסופר, כל מוצר לבדוק אותו. זה לא סתם, זה יש לו בדץ, זה לא בדץ. בדץ זה לא גימיק סתם. זה לא מובן מאליו בכלל. זה לא מובן מאליו. יש דברים שבשביל שיהיה להם בדץ, צריך לשים שם אנשים שמוסרים נפש. היום כל מי שביא תה וקפה, מזה 40 שקל בכסף, כל מי מוסר נפש. זה צעצוע, זה ליצנות, זה נקרא מוסר נפש. מוסר נפש יש שאתה צריך לשים משגיח בשטחים, בין ערבים, בין רוצחים, והוא הולך להתעמת איתם ולפסול לו את השטח. הוא מסכן את החיים שלו, מה נראה לך? זה קשה מאוד. אבל יש לזה מחיר.
אלו דברים שגורמים לברר ולהפריד את החלק הרע שבמאכל. לכן, אחד מדרכי החינוך היהודי הקדוש והטהור, שההורים יתרגלו לברך עם הילדים. תזכרו, בית זה לא מסעדה. תאכל תלך, לא, אוכלים יחד, מברכים ביחד, ברכה ראשונה, ביחד ברכה אחרונה. מה, אני בגן? כן, אני בגן, הלוואי נהיה בגן. כתוב בגמרא, על מעלת ילדי ישראל, תינוקות אלו, אפילו הרוק שלהם, עם הרוק שלהם הקדוש ברוך הוא, לוקח אותו סימנטל לתחיית המתים. גמרא אומרת, דין שם רבי יהודה, מה עשה שם בשס, דידי מדרך מאי, אמר לו, אינו דומה, אבל שיש בו חטא, אבל יש להם בו חטא. בתניא קדישא מביא מכתבים, זה הרוק שלהם שייך לעולם האצילות, והתורה שגדול לעולם, על מי תגיע לעולם הבריאה. אז מה אתה משווה בכלל? זה שנות אור ביניהם. זה שמברכים איתם בכוונה, גם אם יש חלק רע במאכל, מפרידים אותו. לכן צריך לשים לב, וזה א' ב', איך מעלים את הדברים האלו, אותם ניצצות קדושה, שגנוזים במאכל, חופכים אותם עם מאכל למלאך. לכן וידבר אליי, זה השולחן אשר לפני אדוני. אם אדם זכה לקדש את המאכלות, לקדש את גופו, אז הוא זוכה שהשכינה שורה במעב, בקרבך, קרב, קרב, קרביים ובני מעיים, קדוש. קדוש ברוך הוא שנקרא קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוא כל הארץ כבודו. הוא קדוש, שורה במעיים שלך. קרבך קדוש. לכן בירוב הפרדת החלק הרע שבמאכלים, אנחנו לא יודעים מה נמצא שם. אבל בוודאי על ידי ברכות הנינים שמברכים בכוונה גדולה על כל מאכל, את ברכת הנינים הראויה לו, על עץ עץ, על אדמה אדמה, שהכל שהכל, נטילת ידיים, אשר כדי שאנו במצוותיו מציוונו על נטילת ידיים. אומר בן ישחי הקדוש, אני על נטילת ידיים. למה אני? זלזל בנטילת ידיים. אומרת הגמרא הקדושה, כל המזלזל בנטילת ידיים נעקר מן העולם. אדם נטל ידיים ככה, נוטל ככה חפלאפ, מברך חפלאפ, כל תוך כדי לוקח לחם, איזה לפה ישר מברך, זה טוב. אבל זה שעושה חפלאפ, אתה נוגע בלחם בלי לנגב ידיים טוב, אומרת הגמרא, כאילו אוכל לחם טמא, כמו אכל עכבר. זה מבהיל. כל דבר יש לב, ברכה לבד, גמרת לברך תנגב, גם איך, אפילו הידיים, איך מעמיד אותם מזמן הברכה. כל דבר שקול אצל יהודי קדוש. תנו לכם העבודה של המאכל, העבודה של האכילה, פי אלף יותר חזקה מהעבודה של תעניות. תראו ברמב"ם הלכות תשובה. לא נזכר תעניות. אז יש שיטה של המקובלים, שרבי אליעזר מגומייזר, הרוקח, יש רבנו ארי, יש דרכים נוספות. לא אכנס לזה עכשיו, יש הרבה מה לדבר על זה, יש איגרת התשובה, הוצאת אמיר לארץ של אבא, זכות להגדנו ארבע חלקים על תניה, יש גם בעזרת השם בכתבנו, גם דברים נפלאים ביותר, בתורה של אמיר לארץ יש עולם ומלוא. זו סוגיה בפני עצמה. אבל יש כאן פרק לחיים. איך מולידים רוח טהרה בלב הילדים. עד שמתעסקים לריב על טלפונים ועל שטויות, צריך לשים לב לעיקר, לא להפוך את הבית למזללה. סעודת קודש, כל הסעודה עם הילדים זה קודש, זה קודש, קודש, יש קדוש ויש קודש, קודש זה מדרגת קודש העליון שאין למעלה ממנו. אתם יודעים, רבי נתן, תמיד שרבי נחמן, הם יהיה כל יום בצהריים הביתה כדי לברך עם הילדים, אתם יודעים? כל יום, בשביל לברך איתם בכוונה, שאני הייתי ילד, שנים שלא רואים אותו באמצע השבוע. כשהיינו ילדים, אבא מתאמץ, יש מילת כל יום להגיע בצהריים הביתה, בשביל לברך איתנו, חצי שעה, שעה, והיה הולך. זהו. היה עומד על הברכה איתנו. אתם יודעים כמה זה חשוב? לברך ביחד, מתוך ברכון, מילה במילה. זה משר שכינה. כשאדם מברך לכל מאכל את הברכה, הוא יהיה לו, לפי תקנת רבותינו, אנשי כנסת הגדולה, תראו מה שכתבנו, בעניותינו, בחלק בארץ חלק ח', הזכרתי זה מקודם, חלק שמיני, פרק י' ד', ענף ב',
שם הבאנו כל השור של הברכות. דברי הרמב״ם, ציטוט של הרמב״ם, לא חידשנו כלום, רק סידרנו את זה, סדר הפוסקים, סדרת השם. ואיך הביא שם אדון הרמב״ם, איך עזרא הסופר קיבס את כנסת הגדולה, למה הוא תיקן סדר ברכות, כמה סוגי ברכות, ג' סוגי ברכות, ברכות הנהנין, ברכות השבח והעודה, ברכות המצוות, חלק בארץ חלק א', פרק ד' בסוף, הבאנו שש מצוות בלבד, שש מצוות בלבד, ברכתן מעומד, סימנך עלץ שלם, עלץ עומר לולב ציצית. שלם, שופר, לבנה, מילה. שש מצוות בלבד, ברכה מעומד, כל שאר המצוות, בקטן גם יושב. יש בבן איש חי, עוד כמה ספרי פוסקים ומקובלים, שבו נטילות שבת מעומד. אבא זוכל אותה ומקפיד. כל נטילות של סעודות שבת בעומד, גם שהיינו מביאים לשולחן, שמביאים נטילה של סעודות שבת, היה עומד. כן. אבל סתם, לא צריך. ברכה אפשר גם יושב. לא לעיכוב, אבל שש אלו שזכרנו, אומר לולב, ציצית, שופר, לבנה, מילה, שש אלו, הברכה שלהם גם מעומד. והם שש יחידים. אשר לו, יש ציציל יזר וכמה דנו לגבי רעמים, זה, לא צריך לך לא ככה עם בעיה. שלום בעיה, אפשר לך תחילה לסמוך, הכל טוב. אבל, כשמברכים בברכה הנבחונה כראוי, זה גורם להפריד, חלק הקליפה. תראו מה שכתב רבנו ארי, מערכו כתב, בחי ויטל בשם רבנו ארי, שערוך קודש, דף למדה לאדמות ב'. אני אקרא לכם את לשונו הקדושה. גם אמר לי מורי זל, מי זה מורי? רבנו ארי הקדוש. גם אמר לי מורי זל, כעיקר השגת האדם לרוח הקודש, תלויה על ידי כוונת האדם, וזהירותו בכל ברכות הנהנין. לא חלק. לכן גם אשר עשר, גם כושר הברכות, כל הברכות האלו מצווה שאדם יזהר בהם. מצווה גדולה. בספר סדר היום, אתם יודעים סדר היום מי כתב אותו? רבי משה בן מחיר. הוא מוכר בעולם בתפילה שהוא חיבר. חיבר תפילה פשוטה, קצרה וכל עת. מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שעשר דוד ישמתי וחמלה, הרבה אמונתך. גם יהודי הכי רחוק לדעתה, שעוד לא שומר שבת ולא כיפור, הוא אוכל כל מה שזז, מחל תראו אותי ככה, אני מתפלל, מודה אני כל יום. אומר הרבי מלובביץ', תראו בסדרו של עולם כל רנאי, הבאתי את זה בהתחלה. למה אומרים מודה אני לפני נטילה? אומר הרבי, כי שום תומעה בעולם לא יכול לטמא את המודה אני של יהודי. תראה, זה הברקה יפה. איזה דבר משמח זה. תמיד יש ניסוץ אלוקי של יהודי. אומר רבנו ארי, ידע לך שאתה מברך בכוונה, מפריד כל הקליפות. לפי לשונו הקדושה שעל ידם הברכה בכוונה, מתבטל כוח אותם הקליפות הנאחזים במאכלים החומריים, ומדבקים באדם האוכל אותם. אתם יודעים כמה זה קשה שנדבק הקליפה הזאת? ועל ידי הברכות שעליהם זה תמר עץ, זה בוטן אדמה, זה שהכל, זה מזונות, כל דבר בברכה שלו, נאמר בכוונה, הוא מסיר מהם הקליפות ההם, הוא מזכה החומר שלו, ונעשה זך, הוא מוכן לקבל קדושה. אז התחלתי להביא סדר היום, סדר היום, לספר נפלא נפלא, של רבי משה בן מחיר. מי שיוצא מהציון של רבי יהודה בר אלי, כך ימינה לכיוון צפת, מהעיכול הראשון או השני, שזה חורבה משמאל. חורבה הזאת זה הקבר שלו. אי אפשר להיכנס, זה סגור, יעמוד בחוץ, דקה יתפלל שם, היה חסידה קדישה. והוא כתב, סוד גדול מאוד בעניין הזה. אדם שמברך אשר עצר בכוונה, מובטח לו שלא יחלה. ואם חלה, הוא מזהר בברכה הזאת, יבריא לאלתר. וצריך לזהר למה יש בה ממהי תאות, כמניין אדם, כמניין שמה, כמניין גאולה. אבל לא די בעניין לזהר בברכות. בנוסף לכך שאדם צריך לברך בכוונה גדולה כל מאכל שהוא אוכל, גם עצם האכילה שלו, כמו שאמרנו קודם, צריכה להיות בקדושה גדולה. אחרי שיהודי מדבר כל מיני שטויות בשולחן, אז הוא מזהם את הנפש שלו. מצד שני, יושבים בשולחן, אמר לה דברי תורה, כאילו אכלו משולחנו של מקום, ודבר אליי, זה השולחן שרפני אדוני. רבי נחמן כותב שאדם זוכה להגיע לשולחן של צדיק, יתבוא לפני כן במקווה.
למה? עד האכילה עם הצדיק יכול להגיע למדרגות העליונות. זה כמו קורבן, יכול להביא מקומות נפלאים. מה שצדיק יכול לתקן בסעודה, אנשים לא יכולים לתקן לפעמים כמה שנים של תעניות. זה לא השליחות לעשות סעודות. בבא סאלי נגמר. אחד במדרגות האלה זה בבא סאלי, זכות להגן עלינו. אז לא כל מי שחשב לעשות סעודה, אנחנו רוצים אחריו. דרך משל, היה אבא, תרת ראשי רבי יורם מיכאל רגיל אמר, לכל טייס יש לידו ערכה של סמרטוטים ומגבונים, לפני שהוא עולה לאוויר, מנקת השעונים, את כל העניינים מסביב, שקודם מבריק, הכל נוצץ, שקל בעבודה, בדרך, בפרט נסיעות ארוכות. אז כל טייס יש לו ערכה של מגבונים וסמרטוטים לידו, אבל לא כל מי שמחזיק מגבונים וסמרטוט הוא טייס. אז בבסלי ידע לעשות תיקון בסעודה, מה שלא עושים בהרבה צומת לסיגופים. אבל לא כל מי שיחשב יישב בסעודה וגגל את העיניים שלו כמו מחשף, זה מי שעושה תיקונים. אבל יש לנו כתבי הקודש. מי שלמד יודע, אמרתי לכם, בדרך כלל ספרדים לומדים טוב. גם אשכנזים, אבל הם יכולים ללמוד מאיתנו הרבה. יש להם הרבה הרבה מה ללמוד מאיתנו. או המון המון המון. אבותינו רק ספרדים. במצרים לא היה אף אשכנזי. אחר כך עם הגלות נולדו אשכנזים. אבל בזמן הגאולה לא קשור. תלמוד בבלי, לא תלמוד אירופאי, ולא... הכל בסדר. איפה גדלו אבותינו, שם ממשיכים אותה דרך בשמחה ובראש מורם. עם דעה צלולה. אבל ראית אצל אבותינו שהם הגיעו למדרגות מאוד עליונות. כי האכילה שלהם הייתה בקדושה. זה גם מתאים, מתאים בכל המהות של הפרשה. והבא חולכם מלחם הארץ, צרימו תרומה להשם. את האכילה הזאת, תרומה, תרימו תרומה. לשון הרמה אגבה, תקביע אותה להשם. מדבר של חומר, תהפוך אותו לצורה. עניין לעניין באותו עניין, זה נקודה מהותית בחיי האדם. תשמעו, חי בית ישראל. בואו נחשוב רגע, דקה מחוץ לקופסה ותראו דבר מבהיל. עכשיו זה דבר שראוי להבהיל כל החלקים הפנימיים ותראו איזה עומק נפלא, ישמח אתכם. הקדוש ברוך הוא לקח את הדבר הכי גבוה שיש, הכי עליון, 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 נורא וקדוש, תורה קדושה. גמרא קדושה, מסכת שבת, חמודה, גנוזה, תתקיע עד דורות, קודם שנברא העולם. תתקיע עד תו, תו, קוף עין דלת, 974 דורות, לפני בריאת העולם. אם אני לוקח ממתן תורה, דבר ציווה עליי לאלף דור, כי יש 26 דורות מבריאת העולם למתן תורה, תוסיף 26 על 974, אלף דורות. אלף דורות לפני מתן תורה, נחתמה התורה. נכין, לכל סודות היקום וסודות העולם הוא גנז בתורה הקדושה. ואפילו אחי, תראו מה זה דבר מבהיל. עם כל זה, את הדבר הכי עליון, הקדוש ברוך הוא לקח, והוריד אותו למטה, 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 לתחתיות. בוא ניגש לבית כנסת, בקדושה גדולה, בחיל ורעד, נעמוד בפתח, השתחווה. מתו הליך יעקב, משכנותיך ישראל. נגיע להיכל, ננשק ונשתחווה. מוצאים ספר תורה כפתחו, עמדו כל העם, משתחווים. נשקים ספר תורה בחיל ורעד. ספר תורה מורכב, 63 יריות. העלית על הדעת שכל יריה, פעם היה עגל, חמש כאן 63 עגלים. אתה יודע מה זה? תאר לך שנפתחת הדלת, ופתאום נכנסים לך תוך 10 דקות 63 עגלים. אנשים יברחו מהחלונות. אז איך יכול להיות הדבר הזה? תחשבו. השם לקח את הדבר הכי עליון תורה, הוריד אותה על הרפת. אתה מניח תפילין בקדושה גדולה, גמר הברכות. וראו כל עמי הארץ שם אללה יקרא לך, וירו מקהלו תפילין שבראש. נשמרת להם ממינו ומזרעו זו. מינו זו תורה, זו רואה זו תפילין. תפילין, כתר של השם, תפילין מראה על מה מכתיב בו. תפילין, מה זה? אתמול זה היה פרה, אתה יודע? מה זה? אגיד? כן, זה... דורך ברצפה שם, ברפת, מה יש שם גדולי? מה יש שם? הבעיות? אתה יוצא מהבית נשק את המזוזה. חיל ורעד. השם, השם יחד איתך הולך, השם שדאי. שומר דלתות ישראל, אתה עכשיו נוסע לסוף העולם. קרן אור מהמזוזה הולך איתך, מלווה אותך כל הדרך הלוך, כל הזמן שהות שמה, ובחזור עד שאתה מגיע לאותה מזוזה פעם נוספת, אתה יודע את זה?
מבהיל, הוא לקח את הקדושה החילון התורה, שימו לב, הוריד אותה עד הרפת, אבל הוא לא תקע אותה ברפת. הוא לא השאיר אותה ברפת. הוא לא משאיר אותה ברפת. אלא מה? הוא מעלה אותה חזרה. אומר רבא הקדוש הרב יורם זכות להגן עלינו, כלומר מה העבודה שלנו? העבודה של יהודי זה להגביע את החומר, לקדש את החומר. לכן עבודה של אכילה היא עבודה גדולה מאוד. האמת, מי שרוצה רחבה בזה יראה, עטרת ראשון רבי יעקב אבו חסירה, פיתוח רחותם. או, איזה דברים עושה כאן, מעדני מלאכים. איזה אוצר בלום וגנוז יש כאן. לכן לא מספיק העבודה של הברכות הנין בכוונה. ודאי שצריך לזה. אבל גם עצם האכילה צריך להיות בקדושה. שאדם מוסיף גם צניעות בלבוש. הוא לא חשוף בבגדים, השכינה שורה עליו. בסידורים שלנו, כל רבינה וישועה, גם סידורים של אמיר לארץ, בשתי המהדורות, יש אמיר לארץ, ויש כל רבינה וישעה של אמיר לארץ. גם בזמירון שלנו, טוב להודות, בשולחן שבת שלנו, יש לנו שלוש, כל השלוש, הבאנו שם בעריכות על שולחן שבת. שאדם נמצא בצניות ליד השולחן, מלאכי השרת יורדים ונמצאים בשולחן ומברכים אותו. שאדם קצת מגלה זרוע, קצת לא צנוע, מלאכים מסתלקים מהמקום. פתאום הברכה מסתלקת. אומר הרב, כשיהודי אוכל במתינות ברוגע ולא בזלילה ועל התחת שלו כמו עשיו הרשע, רק אצל עשיו נאמר בו על איתן הנה מן האדום האדום הזה. כן שהוא אוכל כמות סבירה ולא בהגזמה, טעם לא טוב. צדיק אוכל לסוב על נפשו, הוא לא אוכל אכילה גסה. הוא גורם שרוח השם תשרה עליו, שכינה שורה עליו. מכיר בך קדוש! תראו מה שעריך בזה, רבי אליעזר פאפו, בפלא יועץ ערך אכילה. איזה דברים עצומים מביא שם הרב. ויש השפעה אדירה של האכילה של האדם על שער עבודת השם שלו. משום שמכל מאכל ומשקה שאדם אוכל ושותה נוצר הדם בגוף שלו, ומהדם שזה זורם מהעורקים, הגוף מקבל את כל החיות שלו. כי האדם הוא הנפש. לכן שאדם יאכל בקדושה ובדרך ארץ, יראה שיהיה לו התעוררות גדולה מאוד כולם לעבודת השם. שאדם יאכל בעלתה, כאילו קליפה על המוח, סותם לו את ההבנה, סותם לו את הרגש האלוקי. לכן שמחנכים הילדים, בדרך ארץ, בקדושה, לאט לאט, עם ברכות הנהנין. וזה גורם להשרות שכינה בליבו ובנפשו של האדם.